מספרים עליי שאני קצת השתניתי, ואומרים שאיבדתי את התמימות. לו רק ידעת את הדרך שעברתי כדי למצוא לי איזה רגע של שלמות. ולפניי עומד אדם שמתבונן לו ומחפש את השינוי שחל עליו, ולא מוצא דבר מוזר שהשתנה בו חוץ מהצבע שהחזרת לו ללחם. ויש לי חשק לפעמים לצעוק חזק אל העולם על מי את בשבילי ומה שאת נותנת. ויש לך כוח של צבא שלם אחת נגד כולם, וזה עושה אותך במה שאת לא קיימת. אז מספרים עליי שאני קצת השתניתי, וזה נכון כי החיום שב אל פניי. פינה שקטה אני אצלך מצאתי, את לי הכל, את לי בחירת עבודה. ויש לי חשק לפעמים לצעוק חזק אל העולם על מי את בשבילי ומה שאת נותנת. ויש לך כוח של צבא שלם אחת נגד כולם, וזה עושה אותך למה שאת לוחמת. ויש לי חשק לפעמים לצעוק חזק אל המרומים, למה זכיתי ששלחת אותך אליי? את הסיבה שהחיים שלי כבר לא אותם חיים מהרגע שחזרת אליי.